האנשים שעבדו איתי קרוב היו מאוד נחמדים. אמריקאים. זה התבטא בזה שנגיד אפשרו לי כל שיעור ללמד בכיתה אחרת, כי פחדתי שיבואו פה פלסטינאים ויפוצצו את השיעור, או יאיימו עליי, אז הייתי עושה שיעורים במחתרת, כל פעם מודיעה לקבוצה 10 דקות לפני איפה השיעור יהיה. הם אמרו לי שזה מאוד uncomfortable, התלמידים, זה מאוד לא נוח להם. ואמרתי להם, אז הנה, אז תרגישו מה זה להיות יהודייה קצת, זה very uncomfortable כרגע. שלום למשוררת דוקטור מאיה טבת דיין, תודה רבה שבאת. שלום רוני. נגיד גם שאנחנו שכנים וחברים. נכון, שאילצתי אותך להיות בשכונה שלי, וככה יותר טוב לי בחיים, זה נכון. גם לי, הרבה יותר טוב, זה הגילוי נאות, ואנחנו על האור בקצה, פודקאסט מבית אביחי, שמנסה לדבר על כאב והחלמה בתקופה המשוגעת שאנחנו חיים בה. 7 באוקטובר הציף אצל כולנו לא מעט התמודדויות, זיכרונות, חרדות, טריגרים. אני מזמין לפה אנשים חכמים, בעיקר נשים חכמות, ומנסה לבדוק במה אנחנו דומים ושונים, מה אני יכול לקחת מהם, מה כולנו יכולים. אולי שמחה להיות איתך. שבריר נחמה. ברשימת אנשים. אני רוצה להתחיל ברשותך ברגע. אם יש לך איזה רגע בתוך ההתחלה של התופת והכאוס של 7 באוקטובר, שעלתה לך דווקא אסוציאציה מאיזו התמודדות אישית שהייתה לך לפני. כן, האמת, 7 באוקטובר תפס אותי בפסטיבל מוזיקה במדבר, כלומר באופן מאוד מצמרר, ורק לא בישראל, במדבר של קליפורניה, בפסטיבל שנקרא ג'ושוע טרי, ופתאום התחילו להגיע, אני הייתי ערה, כי זה ארצות הברית, ובעצם 5, 6, 7 בבוקר, היה אחר הצהריים שם, והכל מוזיקה מסביב, ואורות, והמדבר הזה. היינו המשפחה שלנו, התארחנו אז חצי שנה בקליפורניה, והייתה משפחה נוספת שהגיעה של חברים שהכרנו שם, ישראלים. והם רק הגיעו, וקרוונים ואוהלים והכל, ומגיעות הידיעות מישראל, והם, כמו שהם בנו את האוהל, הם מפרקים את האוהל וחוזרים חזרה. ואני אומרת להם, לאן אתם חוזרים? ואומרים, לסן דייגו, מה יש לכם בסן דייגו? לא הצלחתי להבין. הבנו כבר מה קורה בישראל, הבנו שזה ענק, אבל לא הבנתי מה, ואמרו לו, אנחנו פשוט נשב מול הטלוויזיה, ונתקשר לכל החברים שלנו, שעושים מילואים, או שיש להם ילדים בצבא, ואנחנו נשארנו במדבר. ואני זוכרת פשוט זוכרת אותנו עומדים בלילה, לא יכולים לישון, ואין לאן ללכת. אין שום מקום שנלך עליו, והוא יפתור לנו את הבעיה. ואתה שאלת, אם אני זוכרת משהו שמהדהד, וזו הייתה התחושה שלי, באמת, כשהתייתמתי. אני זוכרת שעמדתי על הרצפה של הבית חולים, ואז על הרצפה בבית הוריי, ואז בחנייה, ועמדתי על רצפות. אני זוכרת את הרגליים שלי עומדות, ולא עומדות בשום מקום, ואומרות, האמת, לא משנה איפה אני אהיה, שום דבר לא יפתור את הבעיה. כלומר, אין יותר מקום שהוא הפתרון. וזהו, ומאז אני הולכת עם זה. ואז כשהתייתמת מאמא, מצאת רצפה בסוף? לא, אין לי רצפה מאז. יש מקומות שאני אוהבת להיות בהם, יש אנשים שאני אוהבת בכל ליבי, אבל אין מקום, כאילו, באיזשהו מקום היא הייתה הבית שלי, זה הייתה יתמות, זה היה עוד פעם היתמות בבום, כאילו וואו. אחד הדברים שאני מרגיש שהשתנה אצלי בחיים, זה שאם עד 7 באוקטובר, המצב, כן, המדינה, זה משהו שלפעמים הייתי יכול לשים אותו מתחת לרדאר, ולחיות רק את חיי, כן? מאז אין דבר כזה, זאת אומרת, לאן שאני לא הולך, הענן של המלחמה הולך איתי. כן, לי זה קצת היה לפני אוקטובר, כשהתחילו המחאות, והרגשתי שאני הולכת לישון בלילה עם כל הממשלה כל הזמן, מה שכל אחד מהם אמר וחשב ולא אמר והתלהם, אני הולכת לישון איתם, אני כאילו, מאוד צפוף במיטה, מין לינה משותפת עם אנשים שלא ילדתי, וכאילו נורא קינאתי בחברים שלי בחול, שהם פשוט לא יודעים מי בממשלה שלהם, אבל אז באמת נהיה אוקטובר, והמיטה נהייתה יותר צפופה, עם הכל, אני כל הזמן הולכת לישון עם הכל, כמה עם הכל, גם אני ממש כמוך, כלומר אין לי
אין שקט. לא היה לך מה7 באוקטובר, נגיד שעה של הפוגה? כאילו כן, כי הייתי בסן דייגו בכלל, וכאילו הלכתי לים ועשינו טיולים, אבל זה לא עזב, זה לא עזב. ניסיתי גם להסביר את זה, הרבה פעמים היה לי לוז מלא בהרצאות, שהלכתי לכל מיני קהלים, וההבדל נורא גדול, היו קהלים אמריקאים, באקדמיה, בכל מיני אקדמיות, וזה, והייתי כל הזמן צריכה להסביר להם, למה אין לי שקט? כי הם אמרו, הם כולם שאלו, מישהו נפגע מהמשפחה שלך? אמרתי להם, טפו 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 לא. חיילים לא, חטופים לא. אז אמרו לי, אז מה הבעיה? את פה בקליפורניה. אבל אז הייתי פוגשת אנשים שהם בקהילות יהודיות, כל מיני בתי כנסת ערכו אותי, והייתי מתחילה את המפגש איתם באותו משפט, זה היה כמו מבחן כזה. והוא עבד תמיד, הייתי יושבת מולם, הם לא מכירים אותי, והייתי אומרת להם, אמנם באנגלית, אבל אני אגיד את זה בעברית, אתם יודעים על מה אני מדברת? וכולם היו פורצים בבכי. כולם היו פורצים, וזהו, זה היה המשפט הראשון, you know what I'm talking about? כולם היו מתפרקים, בגלל שעד אותו רגע אף אחד לא ידע על מה הם מדברים, כולם כל הזמן מסבירים, והם ידעו, וכאילו כולנו עם כאב מפלח, מטורף, שאנחנו יודעים על מה אנחנו מדברים, אתה יודע על מה אני מדברת, אני יודעת, ולהיות בארצות הברית שלא יודעים על מה מדברים, זה היה מאוד, הפער היה עצום. ותגידי מילה על הדינמיקה של הכיתה, מה קורה בכיתה? מה שקורה בכיתה זה שאנחנו, זה בעצם תואר שני, ואנחנו כותבים שירה. אז הם באו ב10 או ב11 לאוקטובר בשיעור, פשוט עברנו אחד, וכאילו אילצתי אותם לומר, מה אתם מרגישים? כי לא תוכלו לכתוב, לא תוכלו לכתוב איתי, ואני התחלתי, אני פתחתי, אמרתי מה אני מרגישה, כאילו, אמרתי שאני בקושי נמצאת שם, שאני בקושי יושבת פה, בקושי נושמת, הכל בקושי, שהפיד שלי בפייסבוק הוא בית קברות אחד גדול, שאני מרגישה שהכרתי כל אחד, שגם ככה שאני פוגשת ישראלים בעולם, גם אם בא לי לברוח מהם לפעמים, אני מכירה אותם מבפנים, ושלהיות עם ישראל, זה אומר שאנחנו בטוב וברע, ואני אומרת את זה לפעמים בקושי רב, אנחנו דבר ראשון משפחה, אחרת לך תסביר את זה, מה אכפת לי? מה, כאילו, אני לא יודעת אם יש טבח בנורווגיה, אם כל נורווגי בקליפורניה יעצור, וכאילו, ואנחנו... זה מרגיש לי מה שאתה אומרת, זה יושב אצלי על מקום שאני מרגיש יותר ויותר מאז 7 באוקטובר ממולכד. מאוד. ההבנה שלי של כמה המקום הזה הוא אני, היא... אז אתה יודע, אז הרבה יותר גדולה. זהו, אני פחות מדברת במקום, אני חוזרת לדבר על עם. לא, בסדר, מקום, עם, אנשים, ועדיין אני... אפילו מקומות שאני נוסע, איך שאני נוסע מהבית שלי בתל אביב, לבית של אמא שלי ברמת גן. סתם, זה פתאום גם זה תופעה. לא יהיה לי את זה. תראה, אני מבינה מה אתה אומר, אני חייתי במקומות אחרים, והפכתי אותם לבית, והייתה לי את הדרך בשכונה, והדרך הקיצור, והרגשתי שאני מכירה כל אבן. אפשר להסתדר עם זה אפשר להסתדר, אבל כאילו, אתה יודע, כשעמדתי מולם, והייתי צריכה להגיד להם, מה זה אומר שאנחנו משפחה, והם לא הבינו. ואמרתי להם, ואני חושבת שבעומק אתה מדבר גם על זה, כי כאילו, אמרתי להם, נגיד ב-9/11, אז קודם כל רובם נולדו אחרי 9/11, נתחיל מזה, שזה בכלל בעיה שלא צפיתי, אבל הם לא יודעים על זה כלום, הם לא יודעים כלום. כי פעם בשנה רואים בטלוויזיה, וההורים אמרו להם, אל תראו, זה מאוד מאוד קשה. והם גם אמרו, אין לנו, אנחנו לא מכירים אף אחד בחוף המזרחי. אז אמרתי, אוקיי, אז אתם לא מרגישים שאתם משפחה של אלה בחוף המזרחי? והתשובה הייתה, לא, אין לנו משפחה שם. עכשיו, הדבר הזה בעיניי, כאילו, בא לי להגיד לך, אל תדאג, איפה שלא תגור, ואמך תגור, אתם תמצאו את הדרך להגיע, ומהר מאוד מסתדרים עם הכבישים והמדרכות, אבל העם הזה, כאילו, העם הזה, זה יושב לי כמו גוש בגרון, כאילו, בא לי לבכות את זה, כל פעם שאני אומרת, לא כל העם הזה בא לי להיות משפחה שלו בכלל, אני מדברת בכנות, כאילו, זה קשה, יש אנשים, אומרים לי, הם אחים שלך, אבל וואו, מה אני עושה עם זה עכשיו? עכשיו, באמת, אם קורה משהו נורא, אני ערבה לשלומם. אני רוצה להאמין שהם ערבים לשלומי, וכשאני אומרת את זה לקהלים עכשיו, בכל מיני אירועים, עומדים אנשים, הם נעמדים, ואומרים לי, לא, זה לא נכון, אני והוא שלא מתגייס, לא עם, אני והוא שאוכל חינם, לא עם, אני אומרת להם, אני והם עם,
וכאילו, אני לא מצליחה להוציא את זה מהגרון, כאילו זהו, זה הגוש דמעות שלי, ומזה אני חיה. מה זה אומר ערבה על שלומם? שאני שמה את הכל בצד. כמו שאם אחי ואחותי הביולוגיים, הם בדעות שונות, והם אפילו יאכלו על חשבוני, ישתו לי את הירושה, לא יודעת מה, אני עוד עושה ללכת למצבי קיצון פנים משפחתיים, אני עדיין היה ערבה לשלומם. וזה משהו שהרגש גם לפני 7 באוקטובר? לא. לא. לא כי הייתי מגזר כזה או אחר, הרגשתי שבמקרה איכשהו נולדתי לפה, ועכשיו בואו נראה מה עושים עם זה. ולהיות בארצות הברית, באקדמיה, בסן דייגו, איפה שנולד ה-BDS, ואת כתבת על זה בפייסבוק, וגם בהארץ, ודיברנו על זה, ומה שמעניין זה שלאט לאט שנאת ישראל, האנטישמיות, זה מתחיל, מה הדימוי הנכון, להציף אותך, זה כמו סופת חול, זה כמו ביצה, זה מתחיל להיות לאן שאת לא פונה, נכון? זה, קודם כל, זה לא לאט לאט. ב10 או ב11 באוקטובר, כבר כל האוניברסיטה הייתה מוצפת במדבקות וסטיקרים, והחדרים של התלמידים היהודים שלי סומנו במגן דוד, בדור, זה במעונות, ואף תלמיד יהודי לא הגיע לשיעור אחרי אוקטובר. זה היה כל כך מפחיד, כאילו כל כך מפחיד, כל כך מערער, כל כך תחושה של 1939, ואני הרגשתי כאילו אני כדור שבעטו אותי מקצה אחד של מגרש, לקצה השני, כשהקצה אחד שהייתי בו היה כאילו להיות נורא בינלאומית כזו, וגידלתי את ילדותיי בתור ילדות בינלאומיות, וחיינו בהרבה מקומות, ושפות, וכאילו זה מה שהיינו, כאילו העיפו אותי, ונחתתי בקצה השני של המגרש, ואני פתאום, מרצוני או לא מרצוני, אני עם ישראל, כאילו, עם ישראל חי, עם ישראל לא חי, עם ישראל דתי, עם ישראל חי, אני עם ישראל, כאילו, הדבר הזה שבכלל לא, בחיים לא הייתי לפני אוקטובר, אומרת לך, אני עם ישראל, כאילו זה בכלל לא. מה זה אומר להיות עם ישראל, פתאום, שלא מבחירה? זה בדיוק מה שאמרת. קודם כל זה הרגיש לא מבחירה, בגלל שמאז ומעולם שאלתי את עצמי... כי זה קשור קודם כל למבט שבחוץ? מבחוץ. זה קודם כל היה מבחוץ. כן. זה קודם כל... זה כמו שליהודי אלן יש איזה סרט שאיזה חברה שיקס מביאה אותו לארוחת ערב. את זוכרת את הרגע הזה? לא, והוא יושב שם, ואז פתאום רואים את הפוינט אוף ויו שכל המשפחה הזאת הסופר ארית יושבת, והוא בשטריימל וציצית, והכי היהודי הגולה. כן. אז ככה, כלומר זה היה ממש הבנה, תוך שנייה, נגיד הדבר הראשון היה, אני לא יכולה לדבר עברית ברחוב, אני לא יכולה לדבר בחוף הים עברית, וזה להבין שהמבטא שלי מסגיר אותי, היה פשוט, גם באוניברסיטה וגם מחוץ לאוניברסיטה, אני מאוד פחדתי בתור התחלה. אז הבום הראשון היה להיות עם ישראל, מזהים אותך, לא משנה מה את לובשת, יש משהו שמסגיר אותך, גם ראיתי שאני מזהה אחרים ואחרות. אני זיהיתי מי ישראלי ומי יהודי מאז אוקטובר. בגלל הפחד? משהו בהתנהלות שלהם. כל הזמן בכינו, כן, כי היינו במצב נפשי שלא היה לו מענה. אתה יודע, אני מנחשת או מבינה ממי שדיברתי איתו שבישראל היה מין הביחד הזה, כולם חווים ביחד. אני חוויתי את זה מאוד לבד. ובסן דייגו, בכיתה או במקום אחר, תיארנו את האנטישמיות ושנאת ישראל, שזה מתחיל מהר מאוד להיות בכל מקום, אבל ממש שנאה יוקדת, אנטישמית לפנים, קיבלת? בטח, תלמידים שלי אמרו שהם לא יכולים להפריד אותי מישראל, אותי משאר היהודים, ושהם באופן עמוק, הם היו כנים, באופן עמוק שונאים אותי. אמרו לך מה, את אשמה, את רוצחת, את חלק מזה, הם לא ידעו לתמלל ככה, הם אמרו, you're part of it, כאילו את חלק מזה, את מבחינתנו הפנים של זה, את הפנים של זה, את הפנים של הממשלה שלך, של הצבא שלך, של היהודים מאז ומעולם, ותלמידה אחת שהייתה מאוד כנה איתי, שהיא בכלל הייתה הולנדית, ובסוף הסמסטר לקחתי אותה לשיחה, ואמרתי לה, תחילת להסביר לי, תנסי להסביר לי, כי אני הרי, נגיד אני מתנגדת לטראמפ, אני לא אשנא כל אמריקאי בגלל שטראמפ, לא עלה על דעתי אף פעם לזהות, אפילו איראנים, אני תמיד אזכר באיראני האחד שפגשתי פעם בחול והיה נחמד, ואני אגיד טוב, העם הוא לא הממשלה שלו.
מה זה הזיהוי הזה? והיא אמרה לי, אני אנסה להסביר לך, אבל זה דבר מאוד עתיק, זה משהו שגדלנו לתוכו בבדיחות שלנו, בארוחות ערב. אנחנו לא אוהבים יהודים, כאילו אנחנו לא אוהבים יהודים. אמרתי, מי זה אנחנו? אז היא אמרה, אנחנו גדלתי בהולנד, אנחנו המשפחה שאנחנו לא אוהבים אתכם, אני יכולה לאהוב אותך באופן אישי. אנחנו לא אוהבים יהודים, ואנחנו רוב הזמן צריכים לומר את זה בשקט, ועכשיו מותר לנו לומר את זה בכל רם, וזו הייתה שיחה שפשוט שברה את ליבי, כאילו, היא הסבירה לי שזה מאוד עמוק, שזה לא יעזור כל הניתוחים המלומדים שנעשה, ומאמרים על אנטישמיות, מדובר באיזה סנטימנט מאוד מאוד מובנה, כמו שאני לא אוהבת אניס, כמו שאני, זה איזה טעם, זה איזה... אני חושב, את יודעת, יש לי חברים מאוד טובים שגרים בניו יורק, ויהדות ארצות הברית זה נושא שקרוב ליבי, מעניין אותי, ותמיד אני אומר לעצמי, יש הבדל, והם נורא מעורבים, והם באים לבקר והכל, אבל עדיין הם חיים בניו יורק, כן, ואני פה. עכשיו, את חובה את המלחמה ממש משתי היבשות. חלק מהזמן את לא פה, ואת עם כל האנשים שבוכים כשהם חושבים על מה שקורה פה, וחלק מהזמן את פה. איפה יותר קשה להיות? אני לא יודעת מה להגיד לך, בגלל ש... אתה יודע, אני למדתי אצל נאדר בוטו. מי זה נאדר בוטו? דוקטור נאדר בוטו, הוא קרדיולוג, בכיר מאוד, שעוסק ברפואה, שהוא קורא לה רפואה אינטגרטיבית, שהוא העמיד שיטה שלמה משלו, שהיא גם של אבחון וגם של ריפוי, רופא מוסלמי שחי בישראל, ולמדתי אצלו 2.5, ואפילו הוצאתי תעודה. ונאדר בוטו מבחין בין 3 רמות של הנשמה, אני מדבר על 2, אחת היא נשמה חייתית, שרוצה להציל את עצמה, היא רוצה לאכול, לישון טוב, ובגדול פשוט להציל את חייה כל הזמן. מבחינת הנשמה הזו, ברור שהרבה יותר טוב להיות בסן דייגו, מה יש שם? כאילו דקלים והרוח, וכאילו קצת איזה כמה אנשים ווקרים בחוף הים, כאילו את אומרת, אתה צריך בפחד, את סך הכל מוגנת, ישנתי בלילות, הילדות שלי היו מוגנות, בסדר, הרמה הגבוהה יותר של הנשמה האנושית, שהוא קורא לה, שהיא גם הנשמה הסקרנית, וזאת שלא עסוקה בלהציל את עצמה, אבל היא כן כל הזמן פקוחה למתרחש, היא כל הזמן בודקת מה קורה, והיא סופגת, מהבחינה הזו, ב8 לאוקטובר, החיים של כולם מסביב לי בסן דייגו, חזרו לקדמותם, הם ראו חדשות, היה להם דעה, בדרך כלל שלילית לגבינו, והם המשיכו את חייהם, והם כל הזמן אמרו לי, good day, have a good day, ואני הייתי מתפרקת מכל good day כזה. איזה day, כלומר, 7 באוקטובר במשך חודשים לא עבר, אז הנשמה ברמה הזו הייתי מאוד מאוד בודדה, כלומר, שמחתי שאנחנו מוגנים, אבל הייתי מאוד מאוד בודדה, ופגשתי אנשים בודדים, כל הזמן קיבלתי אימיילים מאנשים שאמרו לי, היי, אני במחלקה שלך לספרות, לא יצא לנו להיפגש עד היום, לא יצא, הם לא יזמו עד אז שום פגישה, אבל חשבתי שזה זמן טוב לשתות קפה אחד, והייתי אומרת להם, יופי, בואו נשתה קפה, זה היה ברור, כולם יהודים. ואז הייתי אומרת להם, איפה אנחנו נקבע? והם אומרים, אולי תבואי אליי. אמרתי, אוקיי, אבל בואו, אולי נשב איפשהו, כי אני רוצה לראות את סן דייגו. ואמרו, לא, אנחנו לא יוצאים מהבית כרגע. והתחלתי למצוא את עצמי, עושה ביקורי בית. וכל אחד פותח לי את הדלת ואומר, you're so brave, את כל כך אמיצה, את בטח היית בצבא הישראלי. אמרתי, אמיצה מה להסתובב בסן דייגו? כלומר, הסכנה היא, כל אחד תופס אחת, וזה אפרופו יהדות ארצות הברית. האינטואיציה שלהם הייתה מיד להסתגר בבית, ולהישמר על נפשותיהם. ומה היחס שאת מקבלת מהממסד האקדמי? הממסד, האנשים שעבדו איתי קרוב, היו מאוד נחמדים. אמריקאים. זה התבטא בזה שנגיד אפשרו לי כל שיעור ללמד בכיתה אחרת, כי פחדתי שיבואו פרו-פלסטינאים ויפוצצו את השיעור, או יאיימו עליי, אז הייתי עושה שיעורים במחתרת, כל פעם מודיעה לקבוצה 10 דקות לפני איפה השיעור יהיה. הם אמרו לי שזה מאוד uncomfortable, התלמידים, זה מאוד לא נוח להם, ואמרתי להם, אז הנה, אז תרגישו מה זה להיות יהודיה קצת, זה very uncomfortable כרגע. כל ניסיון לארגן משהו, שהוא תמיכה בישראל, או אפילו יום עיון, או זה לא אומר תמיכה חד משמעית, זה גם אומר להביע את מגוון הדעות, להראות שישראל מאוד מרובדת, להראות מי אנחנו, את כל הצבעים שלנו, אמרו לי מיד, אנחנו לא יכולים לערוב לביטחון שלכם, וזרקו אותנו תמיד לכל מיני מבנים מחוץ לאוניברסיטה, ובתוך האוניברסיטה, בכיף היה
ערבות רצינית לביטחון של פאנלים עצומים, פרו-פלסטינאים, עצומים ממש ומלאי שקרים, וכל פעם שעמדתי וצעקתי מהקהל כל מיני דברים, אז לקחו אותי החוצה. לקחו אותך החוצה? בטח, לקחו אותי החוצה, וכל הלוז שלי, שהיה לי של אירועים מול דוברי עברית, קיבלתי הודעה מה-FBI, שאני צריכה לבטל את כולם, כי יותר מ-20 דוברי עברית אי אפשר לקיים. בתי כנסת כן, כי להם יש הרבה חמושים על הגגות, מסתבר. למדתי. אני תמיד מסתובבת בארצות הברית שיכורה, עם שנת 1903, השנה שהסבא הגדול שלי היגר לשם, החליט שהוא לא ציוני, ואנחנו איכשהו איזה זרזיף משפחתי שהגיע לפה, וכולם זה מצליחים באריזונה, מצליחים בקליפורניה, תמיד במין קנאה כזו של איפה אני מוצאת אותם, איפה אחותי העובדת ברחוב, ואוקטובר הרס לי את זה לגמרי גם, אחרי שנכנסתי, עשיתי ביקורי בית, אחרי שראיתי את החמושים על הגגות, אחרי אמרתי, אוי, הנה, אין מקום. וזה גם שבר מיד את המרחק העצום שחשבת שיש בינך לבין סבתא שלך, למשל. הייתי מאוד קרובה לסבתא שלי, אבל הסיפורים שלה על אנטישמיות, כאילו, הקשבתי בגלל שהייתי נכדה מנומסת וצייתנית, האחרים לא הקשיבו. מה לי ולזה? כן, לא מעניין. אני לא גרה מעניין. בארץ ישראל. הבנתי את סבתא שלי, כבר, אמרתי לך, כבר כשהתחילו ההופעות הראשונות של האנטישמיות בארצות הברית, וכתבתי על זה, ומלא ישראלים החרימו אותי שם, ואנשים כתבו לי הודעות והתקשרו, ואמרו, אמא שלי נורא מודאגת בגללך, את חייבת להפסיק. למה את מדברת על זה? כן, אתה יודע, זה גל, זה יעבור, כן. אל תנציחי את זה. אמרתי, לא, זה מה שסבתא שלי סיפרה לי, כאילו, היא כל כך הרבה עבדה על זה ונתנה לי את הסימנים, אני מזהה אותם ברגע. בדיעבד היא בעצם ניסתה ללמד אותי שפה, שמבחינתה הייתה שפה הישרדותית של עם ישראל. מה שלא הבנתי אז. אז בעצם לא הצלחתי לכתוב הרבה מאז אוקטובר. כתבתי סדרה של מכתבים לסבתא רבקה, כי הייתה הדיאלוג שלי, וכתבתי שיר אחד על להיות אימא אחרי אוקטובר. אני אשמח תקראי את שניהם. אני יכולה לקרוא את כולם ותחליטו אתם גם. אוקיי. 3 מכתבים לסבתא רבקה אחרי 7 באוקטובר. 1. עכשיו אני מבינה שצדקת. לא נשנה את העולם. נצטרך לשרוד אותו. הסכנות אורבות על כל אדמה, וכל משפחה יהודייה צריכה בן, מחוץ לישראל, שיציל אותה בבוא העת. מה ידעת על בוא העת ואני לא הקשבתי? ישבת על הקורסה המזדקנת שלך, כיסוי הקורדרוי דהוי תחת זרוע שמאל, גופך שעון לצד, משקל העצמות המדלדלות והספרים המתאבים. מה ניסית לומר לי על מה שיבוא עלינו? אני מקימה אותך לתחייה עכשיו, צריכה אותך בדחיפות, מאלצת אותך אל עולם שנפטרת ממנו. 11 שנים לאחר מותך, אני גוררת כיסא לצד הקורסה שלך, אוחזת בכף היד הרכה שלך, העיירה השרופה שלך, האח הרצוח שלך, השנים האבודות. אני חייבת להאחז בדבר מה עכשיו. ההיסטוריה שלך הפכה לעתיד שלי. ההיסטוריה שלך הפכה לעתיד שלי. וואו. כן. והתחושה הזאת שאת מסומנת ושאת סנועה ויש פחד ולא לדבר עברית, וזה הדהד לך משהו ממשברים אחרים? את ההפך זה הדהד, כי שאלת אותי פעם, שאלת אותי אם היה תקופה שלא פחדתי בחיים. כן. ואני גם פחדנית בגדול, אני תמיד קמה בבוקר, ממה אפשר לפחד היום, ומיד יש לי את הרעיונות, ויופי, אני מאוד יצירתית בזה. גם אני כזה. כאילו ממש המוח משתולל מאפשרויות, ולפעמים רק לבחור, כי זה הרגעים שהיצירתיות שלנו עובדת נגדנו. כי גדלנו פה כילדים, אני חושבת שגדלנו לתוך מציאות מאוד מפחידה. ואנחנו לא יכולים להדחיק את זה, ויש כאלה שמדחיקים לא יותר טוב, אבל אתה יותר, ואני לא, כן. לא, אתה ואני לא טובים בלהדחיק, אוקיי. וזה ילדות מפחידה, וגדלנו להיות מבוגרים מבועלים למדי ודרוכים, ואני זוכרת שבאנו לקנדה, ונסענו לשם, לא ידענו לכמה זמן, זה היה one way, בלי לדעת מה מחכה ומה זה, והיינו, ולמחרת בבוקר שהתעוררנו, ולא היה לנו תוכנית אפילו, ואמרנו נלך לאיזה פארק אולי, לא ידענו מה לעשות. ונשכבנו על הגב, והילדות היו קטנות, היו 2 מהם אז, והם שיחקו. ושכבנו על הגב בפארק, ועצמתי עיניים.
ולא פתחתי אותם 20 דקות. ואמרתי לעצמי, וואו, כאילו, רגע כזה לא היה לי בחיים, אני לא דרוכה על שלום הילדות שלי, הם יהיו בסדר. אף אחד לא פוגע בהם ואף אחד לא פוגע בי. שכבתי על הגב עם עיניים עצומות, חוויה שלא הייתה לי בחיים בישראל. לא הייתה לי. לא הייתה לי גם בהודו, לא הייתה לי במקומות שאני דרוכה בהם. ואחרי זה התחילו 6 או 7 שנים שלא פחדתי בהם. לא פחדתי. כאילו ישנתי טוב בלילה ועצמתי עיניים, והדלת שלי הייתה פתוחה תמיד, לא נעלנו אותה, גרנו בבית שאני לא בטוחה בכלל, שגם אם היינו נועלים, גם כך ישן, היה זכוכית בדלת, מהדלתות האלה זכוכית, ואנשים היו ניגשים, ונותנים דואר ושואבי אבק, יש דברים כאלה עוד בכאן. בעצם רצית לנסוע לקנדה בעקבות מותה של אמא, שפתאום לא הייתה שום רצפה. נכון, רציתי... שהרצפה הזאת, שהמקום הזה הפסיק להיות בית. והפסיק להיות בית בעולם, ומישהו אמר משפט נורא יפה ואימצתי אותו, והוא אמר אני רוצה לראות את חיי על רקע אחר, ונורא רציתי לראות את חיי על רקע אחר. שזה מה שזה היה רקע כל כך אחר, וגלויתי ממש, שכמעט יכולתי גם להאמין לפעמים פה ושם, שהחיים הם אחרים. מה שאני חושבת שיהיה לי מאוד קשה לעשות, אחרי אוקטובר. כמו אחרי אוקטובר נראה לי איבדתי את הסיכוי להחליף רקע. עכשיו אני אבוא למקומות עם הרקע. כמו לבוא עם הפילטר. שסיימתם בסן דייגו, והתלבטתם אם לחזור. עד כמה ההתלבטות הייתה קשה? לא התלבטנו אם לחזור, אבל התלבטנו מתי לחזור. ובאמת התחושה שאין מקום, וגם בסן דייגו לא יכולתי יותר לשכב על הגב ולעצום עיניים. אין את המקום הזה יותר. אז אני חושבת שעוד פעם, ברגע שהבנתי שאין מקום, אז העדפתי את האין מקום הזה, להיות עם אנשים שגורמים לי לחיות. כאילו, מעבר לאהוב שלי ולבנות שלי, אז מעבר אליהם להיות עם אבא שלי ועם אחי שחיים פה, וכן, עם החברים שלנו. ואיך ישראל פתאום נראתה לך? קרועת עיניים כזו, כמו מישהי שלא ישנה מהזוג, כאילו ממש פוגשים מישהו שלא ישן, כאילו היה הבדל מאוד גדול, היה ברור שאני ישנתי בלילה, ושאנשים מסביבי לא ישנו, לא ישנו באופן עמוק, לא ינום ולא ישן, בבקשה, כזה. אחרי שחזרתם התחלת לפגוש גם מפונים, ניצולים? לא, אני לא העזתי. וואו. לא. אני שלחתי ספרים, אני התראיינתי, אני כל מיני דברים, אני נסעתי בארץ לכל מיני קהלים, יכול להיות שבהם ישבו, אבל באחד על אחד, לא. אני כאילו, אני מרגישה שאין לי מה לומר. אני זוכרת איך אחרי מותי מי גם הרבה זמן לא ידעתי מה שלומי, לא ידעתי. אחר כך מתה לי חברה מאוד טובה, ולא ידעתי מה שלומי, והיום אני מקבלת את זה, שכאילו, יש אנשים שיודעים להתנסח בזמן הווה, אני לא מהם. מה היה אז כשמתה החברה הטובה שלך? לא ידעת, אני עד עכשיו לא יודעת, עברו 4 שנים, ואני עדיין מפחדת שהיא תמות, אני מפחדת שהמחלה הזאת תכריע אותה והיא תמות, כאילו, זה עדיין מבעית אותי, מה אם היא לא תנצח את זה, מה אם היא לא תצא מזה, אז כאילו לוקח לי הרבה זמן, והיא מתה לפני 4 שנים. 4 שנים שלשום, ואני חוזרת לנאדר בוטו, ואני אומרת, אוקיי, צריך לחבר את כולנו כל הזמן לנשמה היותר גבוהה, לנשמה הזו שרואה את הדברים ממקום מאוד גבוה, שאומרת, וואו, כאילו המשבר מחריד, אבל השיעור עצום, הדרך עצומה, תעלת הלידה חשוכה וצרה, אבל משהו הולך להיוולד, מישהי הולך להיוולד מהאימא הזו, מהסבתא הזו. גם על עצמך, שכל משבר הוא תעלת לידה למשהו. כן, כן, ואני מאוד סבלנית, כאילו אני אומרת, אני לא יודעת מה אני מרגישה, אני לא יודעת מה כלום, אבל זה תעלת לידה, זה בסדר, כאילו, קראתם לזה האור בקצה, כאילו, יש לידה בקצה של זה, יש לידה, משהו צפוי להיוולד, והשאלה אם אנחנו זוכרות את זה, ואם אנחנו מוכנות להיוולד, ואני כל בוקר אומרת לעצמי, מה את מוכנה להיוולד? כן, זה מפחיד לאללה, זה היום ונורא ממש, ואני מוכנה, אני מוכנה להיוולד, אני מוכנה להיות הדולה של הלידה הזו. אבל למה בטוח יש לידה? זה החוק של הטבע? כי ככה זה, כי תחשוב לאחור על כל המשברים שעברת, הכי איומים והכי נוראים, ומי היית לפניהם, והאם היית חוזר להיות מי שהיית לפניהם. ואם אני אומרת לך, אתה יודע מה? יש לי הזדמנות לבטל לך, אבל המחיר הוא שאתה חוזר להיות מי שהיית לפני זה, אתה לוקח את הדיל או לא? זהו. את יכולה לתת לנו
דוגמה למשבר וללידה של עצמך בעקבותיו? כאילו יש את הבנליה, כלומר, אני מספרת הרבה שממות אמי נולדתי כמשוררת, נגיד, אוקיי? כותרת כזו. אני אומרת את זה כי לא היה לי חלום להיוולד כמשוררת. יש משוררים שחולמים להיות משוררים, אני לא מהם. היו לי חלומות אחרים, ומאוד מאוד פחדתי ממשוררים, משירה. זה לא איזה תיאור פיוטי, את פשוט חזרת ביום שהיא מתה הביתה, כתבת לה מכתב. כתבתי לה וואטסאפ, והוואטסאפ היה מאוד פואטי, והתחילה איזו שפה בינינו, ביני לבינה, שהיא מאוד חד צדדית, והיא בשפה אחרת, ולאט לאט הבנתי שזה שירים בכלל, וגם הייתי צריכה להסכים עם הסטטוס הזה, בכלל לפרסם ספר שירה, ואז להגיד את זה, ואז להופיע מול קהלים, זה לקח כמה שנים, אבל נדמה לי אני חושבת על לבבות שבורים, על פרדות, על אנשים שמתו לנו, כלומר, מכל דבר כזה, אם רגע ישבתי ונכנסתי אליו, ולא הזזתי אותו הצידה, ועברתי דרך האש, כמו שאומרת זלדה, יצאתי מישהי שיש לי מה לספר. היום אני נגיד מדברת עם הבנות שלי, 2 מהם בגיל ההתבגרות. מדברת עם המורות שלהם, מדברת איתם, וואי, אני יודעת מלא דברים, אני כאילו, יש לי המון מה לספר להם, יש לי מלא חוכמת חיים, אני ממש מרגישה זקנה כזו. עכשיו, לא היה כיף, המשברים לא היו כיפים. לא היה נעים. איזה משבר הכי דומה למה שאת עוברת עכשיו? למה שאני עוברת עכשיו, אני לא יודעת אפילו להגיד לך. כי אני עוברת משבר שיש בו צער שאין כדוגמתו, ואבל ופחד איום ונורא על העתיד שלנו, ומשבר עם מהיר רציני, כי אין לי תשובות לילדות שלי בשאלות המצב, ואני כל הזמן עוברת לגוף שלישי, שזה משהו שאני לא עושה בדרך כלל, ואני אומרת להם, אמא לא יודעת. כאילו זה לא אני יודעת, אגב, אמא לא יודעת, זה אמא לא יודעת. למה הם שואלות למשל? הכל, הן אומרות כאילו, למה? למה יש עכשיו אזעקה? מאיפה הטילים האלה הגיעו? מה קורה עם החטופים? מה קורה עם החטופות? אנחנו חולפים בשדה תעופה דרך התמונות. הן רוצות להתעכב על כל אחד. הבת הצעירה שלי, מי אלה? אלה הגיבורים של המלחמה? אמרת לה, כן, אלה הגיבורים של... אני לא יודעת איך לצאת עם זה, עם ילדה בת 8. מה את אומרת? כדי שהיא לא תגדל להיות המבוגרת הפחדנית שהיא את, למשל. אני לא חושבת שיש דרך. אין לי תשובות, אין לי כלום, אני מאוד נבוכה. אני פותחת לי קלפים לפעמים, אפילו הקלפים שיוצאים לי, אומרים לי, בתקופה הזו בחייך אין תשובה, כאילו זה לא עוזר, התהום רק מעמיקה כל הזמן. את לא כותבת שירים עכשיו? מעט מאוד, כתבתי מחזור שלם, בגלל שהמקלט הכי בטוח אצלנו הוא בבית של אבא שלי, כן. ואבא שלי הוא האיש הכי אדיש שיש ביקום, יש לי מחזור שירה שלם על אבא שלי, עליי ועל אבא שלי. אבא שלי אומר שאני פחדנית, אבא שלי מקפיץ שרימפ בזמן אזעקה, זה כל מיני שירים כאלה. אז יש שיר שנקרא, אבא שלי אומר, את והשטויות שלך. ושוב, זה מצב נורא של מבוכה מול אנשים שמגיבים אחרת ממך. מרגיש לך יותר בטוח להיות לידו? כן, ברור, לא אכפת לו מכלום. אמא שלי אמרה לי, מה אתה מפחד כל כך? כאילו מקסימום, אז נמות פה. תראה, אני איבדתי אימא, אני לא יכולה כאילו להרשות לעצמי שהילדות שלי יהיו יתומות מאם. לא, גם אני לא, אין לי... ויש לי חברה ששלחה לי אגב מדיטציה, שחשבתי לשלוח לך אותה גם, אבל אני פשוט מדחיקה את המדיטציה הזו. זה מדיטציה שמתים בה, את כאילו עושה את כל המוות שלך ונפרדת מעצמך, ועוברת את זה, וזהו, ונפטרת מהעניין הזה, והיא כתבה לי, היא שלחה לי את זה באטאצ'מנט, והיא כתבה לי, תמותי בכיף. עכשיו, רק רואה את ההודעה הזו, כאילו, אומייגאד, לא יכולה, לא, אני לא שם, אני כאילו לא בלמות בכיף, אני לא שם, אני בין העולמות, אני תקועה בין כל העולמות האלה, אני לא מתגברת על הפחד, אני לא מפחדת אותו עד הסוף, אני כאילו בזון ביניים, זה לא מגיע עם הבנות נורא נורא גדולות, חוץ מזה באמת שפתאום צורפתי לעם ישראל. אני רוצה לקראת סיום לדבר על... את פרסמת ספר על פמיניזם ואת כותבת הרבה, וזו תקופה שמצד אחד, אני לא שם את זה בכלל באותו סל, אבל היו ב7 באוקטובר דברים מחרידים שנעשו לנשים, וחוץ מזה, או לצד זה, או מצד שני,
זו תקופה, או אני חושב קשה לחשוב על מלחמה שבאופן כל כך מובהק הגיבורות שלה הם נשים. גם את מרגישה שמבחינת הגיבורות הנשים שלה היא שונה? אני חושבת שהמלחמה שמה לנו מאוד מאוד קרוב לפרצוף את הכל, ואחד הדברים הראשונים זה את העובדה שמלחמות עדיין מתקיימות על גופן של נשים. נשים עדיין נחשבות לשטח טריטוריאלי, לרכוש. עדיין לכבוש אישה זה לכבוש חלק מהמדינה שלך, לאנוס אותה, להביע בעלות עליה, אולי להכניס אותה להיריון. אנחנו רואים את השתיקה של ארגוני הנשים בעולם, ומגלים דרך זה כמה הגוף של אישה הוא עדיין שטח מתקיימת על גביו האנטישמיות. וואו. הכל קורה על גוף של נשים, אז יש לנו גם כמובן מצד שני את אותם נשים גיבורות, רבש"ציות, תצפיתניות, נשות המילואים, אמהות המילואים, סבתות המילואים. מה שנחמד זה שמלחמות הן קרקע שרועדת בצורה כל כך רצינית שדברים באמת נולדים מהם, ואני בתוך כל הקבוצות האלה של מה שנקרא נשות מילואים, אני רוצה לקרוא להם מילואימניקיות בעורף, ואני רואה את פקיחת העיניים שיש, ואת זה שהן אומרות מגיע לי, וזה קול חדש מאוד, ונדמה לי שאני חושבת שהמגיע לי יגיע גם יותר גבוה, וההבנה גם שיש סכסוכים שאת פשוט לפעמים מרימה ידיים כשאת רואה איך הם נערכים, שהקבינט הוא גברי, שבמום על הבאת החטופים אין אף אישה אחת. אין שם בחדר אף אישה. וכשאנחנו מסתכלים על הסיפורים שהספקנו כבר לאסוף מה-7 באוקטובר, אם אני הייתי צריכה להרכיב צוות של משא ומתן לשחרור החטופים, אני הייתי מביאה את רחל מאופקים למשל. אני הייתי מביאה כמה רבש"ציות שלחמו שם, אני הייתי מביאה כמה נשים מאוד מאוד מבוגרות שישבו בבארי וכפכפו בכל מיני דרכים את המחבלים החוצה, ואז חילצו אותם עם קלנועיות בשדות. פגשתי את הבן של אחת מהם לאחרונה, והנשים האלה לא יושבות שם. אני נורא מזדהה. אני יצא לי לראיין את אחת המורות החטופות, שבת 74 אני חושב. כשאני פגשתי אותה הייתה במלון ברמת גן, היא עשתה כל מיני משחקי מילים ותשבצי היגיון בשבי, וגם אני הרגשתי שהיא יותר חזקה מרשימה, ומכל אחד אחר שאני מכיר עבר פה בארץ. אבל כשאת מדמיינת אותם באמת, נגיד העולם היה אוטופי, והיינו שולחים אותם לנהל את המשא ומתן הזה, מה את מדמיינת שקורה? אתה יודע, המחשבות שלי הן נורא קטנות עכשיו, אני לא באה עם מחשבות גדולות, אבל לי נגיד יש לוז נורא ברור, כרגע עד סוף אוגוסט הילדות שלי הכריחו אותי לעשות, מי יושבת באמצע, מתי, באוטו, כי הם 3 ובאמצע צפוף. יכולת לוגיסטית מאוד מאוד פעוטה, אבל היא חתיכת לוגיסטיקה, בגלל שזה דורש המון משתנים בתוך זה, והילדות שלי הן לא פחות אכזריות מכל מיני לוחמים שאני יכולה לחשוב עליהם, כשזה מגיע למי תשב באמצע של האוטו. אמהות שיש להם משפחה קצת יותר מורכבת משלי, עם ילדים יותר מאתגרים, יודעות להשכין הרמוניה, להרמן, כמו שאחי אומר, יש פועל כזה, מסתבר, להרמן מצבים מאוד מאוד מורכבים, אמוציונלית, מאוד מאוד מורכבים לפעמים בתוך משפחות, גם מבחינה פוליטית, גם מבחינה דתית, כאילו עם כל הכבוד, כל הסכסוכים שאנחנו רואים, כל אלה היו ילדים פעם, והסכסוכים האלה הם הרחבה של סכסוכים שראינו כבר, וזה לא שרק נשים צריכות להיות שם, אבל כמה נשים שיהיו שם יכולות לעשות סדר במחשבה וברגש ובאופן הדיאלוג, כי אנחנו עושות את זה כל החיים. אני חייב לך משהו קטן, זה מזכיר לי. אני לא יודע, בטח סיפרתי, ראיינתי פעם את ציפי לבני, והיא סיפרה לי איך במלחמת לבנון השנייה היא הייתה שרת החוץ. ולקראת סוף המלחמה היא נסעה לנסות להתחיל להביא הפסקת אש, האו"ם, ארצות הברית, שרת החוץ, וכשהיא חזרה היא גילתה לתדהמתה שמה שנמצא על השולחן כשהיא כבר השיגה הפסקת אש זה להוסיף עוד לג למלחמה. 3 ימים האלה, את יודעת שנהרגו בהם 100 ומשהו חיילים, והיא אמרה לי, אני נכנסת לחדר ואני רואה את אולמרט ראש הממשלה ואת פרץ שהיה שר הביטחון ואת כל בכירי המטכ"ל
מראים להם איפה התקפו וזה, עם כזה דגם כזה וטנקי צעצוע, והיא אמרה, ואני עומדת בצד ואני רואה חבורה של ילדים משחקים במלחמה, ואני האמא היחידה בחדר, והיא דופקת על השולחן לפחות, דופקת על השולחן. זה מה ש... כן. עכשיו, כשאתה אומר, אני האמא היחידה בחדר, אני כבר הפנמתי את הקולות מבחוץ, כמו כולנו, ואני אומרת, אוי ובוי, האמא היחידה, מיד עולה בי הקול הזה שמזלזל, ואז עולה בי הקול שלי, שאני כל הזמן מדברת על ואל אמהות, ואני אומרת, תפסיקו למחוק אמהות, תפסיקו למחוק אותם, תפסיקו למחוק את העבודה הקשה שלהם, את מה שהם עושות בבית, את הספרות שלהם, את היכולות שלהם, את הלוגיסטיקה, תפסיקו למחוק אותם מקורות חיים, תפסיקו למחוק אותם מהממשלה, תשימו אמהות ליד השולחנות שלכם, ותראו כמה השולחנות האלה שאני שווה ומצלמת אותם, אין כיסא לאמא, תביאו את השפה הזו, מזה אני משתגעת, כן, פה יש לי אמוציות ברורות. תודה מאיה. באהבה, תודה. תודה רבה. אז אנחנו סיימנו, תודה שהייתם איתנו. פרקים נוספים של האור בקצה מחכים לכם באתר בית אביחי, בכל יישומוני העסקתים וגם ביוטיוב בגרסה המצולמת. תודה לאבישי חורי על העריכה, לשיר שרוני על ההפקה, תודה ליעל עובדיה על התחקיר, לניר לייסט על עיצוב הפסקול והעריכה הטכנית, ולסניר קציר על צילום הוידאו. תודה גם לאייל לויט ולדוקטור דיוויד רוזנסון מבית אביחי.